על קביים כל צבעי הקשת, גבוה, מרחפים, מרקדים, משתלבים ונפרדים, מזמרים, מתנגנים, ככה זמן צבעוני זורם לו. פסטיבל הנובר חוגג 30 שנה, ואנו כאן מוזמנים על ידי הבן שלי אורי, שמופיע עם נועה זו השנה השישית. 40 במות, 100 אמנים ו-3,500 צופים, ועוד שניים אנחנו. לפני הכל סופגים את הירוק והצבעוני, גנים אין סוף, שפעת ירק ופרחים, ואגמים קטנים, חבצלות מים ופסלים. עולם קסום. אלפים זורמים לגנים ומתמקמים לארוחה, כאילו אין מחר ולא היה אתמול. הרגע הוא התאווה. חדר סודות, תחפושת ואיפור, משחקים במחבואים, מציאות וחלום. מי הם באמת? אתנחתא, זמן מרוכז, מוזיקה ומחוות ריקוד, והכל התמוגגות והשתוקקות. אי אפשר היה לתפוס את הגלידה, והזריזות והתעתוע וההתמסרות שלנו למשחק, כל רגע הבטחה שמופרת. יש להן את כל הזמן שבעולם. זה היום והשעות להביא שמחה. גבוהות, זקופות ראש, מסתכלות מלמעלה בלי התנצלות, יודעות את יחסי המיוחד אליהן. איפה מתחיל הסוס ואיפה מתחיל הרוכב? הסוס ורוכבו ומה ביניהם? התמונה והבדיה, הקפיצות והאינטוזים, נפרסו לי רגעים נדירים של חדוות אומנות תיאטרון החוצות. ניסיתי להתחרז ברגעים אלה מרגשות הפנים לשפת החוץ. Thank you very much, Anova. Thank you and welcome. My name is Shirley Sunflower and I've come here all the way from Sydney, Australia to perform some acrobatic stunts and look for a husband. A sexy German husband. Oh, I like you like that. Perfect, perfect, okay, good. Oh, what's happening? Okay, good. All right,
Just relax there, Nico. I'm going to move one more time, okay? Just remember, I do all the hard work. אישה אחת צורחת, מהטלת, מתארטלת, מתחנחנת, והגברים מחכים, מתחככים ונענים בשמחה לכל שיגעון וגחמה. אורי שלי ונועה, וסיפור האהבה שלהם, על הטרפז והקהל שבוי ומריע. שם מרחוק, העכברים מזנבים אחרי החלילן מהמלין, גדולים, ידידותיים, ומזכירים מה שאנחנו רוצים לשכוח. זה זמן שעשועים. אישה צוק סלע, חזקה, איתנה, אוחזת חזק, מאפשרת הופעה לתפארת, ולא מתמוטטת. איך? לא מטמינות ראשן בחול, משתעשעות, מרימות ראש, מנוהלות בשמחה קדימה. מרש הממושמעים, ההולכים בטור, סוגדים להולך בראש, לא יעזו למרוד. שעת בין ארבעים, רוח מנפנפת ומתחיל להיות קריר. לקראת ערב, חבצלות המים מהבהבות ודוכני הבירה והקפה והמאפה שוקקים ומתרוקנים. הקהל עובר להופעת האקרובט על הבלון הפורח.